אולסטאר 2023, 21 באפריל, היכל מנורה מבטחים, תל אביב. וויליס מרים את זה, כמה שהיא צריכה את הדברים האלה מפייטון וויליס גלבוע גליל. ניקר, ניקח את זה. נצר? נצר. וואלה, דור תשיעי לבעל שם טוב. וואו. וואו. תקבל את הכדור לשלשה. אתה רואה את הניסיון של בריאן ויין, אתה רואה את קבלת ההחלטות החכמה שלו. נופץ מצד שני מחזיר שלשה. פעם לא, הריבאונד של בראון. יופי של כדור פנימה. לשחק כדורסל, זה מה שעוזר לו. למה הוא בפרנקס? בוא מנסה לרוץ אבל היא לא מצליחה להגיע מהר לזריקה. עכשיו גימבל נאמן שם קר, מוציא את זה, הנה השלשה של עמית זיס. הנה, רסתי את התיאוריה. קר לצידו עם הוקר, מרים את זה שם לצ'אד בראון. בראון יודע את זה לעשות יותר טובה. אוף, ניסיון הכנסת הכדור הזה לבן וליט, מזהה את זה וויליס, והנה עוד שתיים מהירות עם העבירה לטוני קאר. מהמסירה הלא טובה הזאת של קרביץ, טוני קאר מגיע למתפרצת, יכול לו... והיא צריכה לשפר לא מהדברים מהרבע השלישי. טוני קאר, נותן קטנה לבראון, סלבה. פה החידה, מה זה שי, זה דוד. דוד. בית לחם. בית לחם, כן. גם גלבוע עם ריצה משלה, ריצה של 13-4, והחסימה הזאת עכשיו של קאר. וזו העבירה של קרביץ בצד השני. קבוצה עם הכדור אולי מבינה אותו קצת יותר. זהו בראון, תקוע שם, שלוש שניות לזרוק לקאר, לוקח את זה, קולע גם את זה. טוני קאר נכנס לזון, הוא עם 23 נקודות. הוקר מאבד את זה, גלבוע גליל עם עוד הזדמנות לעלות ליתרון. הנה קאר, והנה היתרון של גלבוע גליל. ראשון במחצית השנייה. טוני קאר לוויליס, וויליס קולע את השלשה. כל מה שהלך הפוך לגלבוע גליל ברבע השלישי. קאר לעוד שתיים. הכל הולך לו לטוני קאר. ככל שהזמן עובר כל התקפה כאן מעלה את המשקל הסגולי של הקאר לעוד שתיים. 29 נקודות לטוני קאר היום. פסק זמן אורן אהרוני. קל שם בגמבל, רוצה לעשות הכל לבד, עכשיו מוציא את זה לפרנקס לשלוש, שקולע! איזו שלשה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.